שלום רב, בשעה טובה, בסייעתא דשמיא, אנחנו פותחים שיעור חדש, שיעור נוסף, במסגרת סדרת השיעורים חיים עם הרבי, כאן בכפר חב"ד, השבוע, שבוע פרשת דברים תש"פ, אנחנו כבר בשבוע של ראש חודש מנחם אב, השבוע השני משלושת השבועות, והשבוע לפנינו שיחה מחלק י"ד, השיחה הראשונה מספר דברים, שיחה נפלאה, שיחה מיוחדת במינה על הפסוק הראשון בפרשת דברים, בחומש דברים, שיחה וביאור שנקודת עניינו שגם כאשר מוכיחים מישהו, גם כאשר נוזפים במישהו ויש צורך ויש הכרח בנזיפה או בתוכחה, הנזיפה והתוכחה אמורה להיעשות מתוך אהבה, מתוך כבוד, כמו הנזיפה והתוכחה שמשה הוכיח את עם ישראל בפרשת השבוע. והרבי לומד כאן מדברי הכתוב ומפירוש רש"י שנראה תכף, ביאור נפלא, רעיון נפלא ממש, והרבי מגלה את עומק האהבה ואת עומק הקירוב והקרבה שהיה למשה רבנו לבני ישראל, גם מתוך התוכחה, גם מתוך הנזיפה, הכל נעשה באהבה ובכבוד כדי להשיג את המטרה של התוכחה, ויש מזה גם כן לקח והוראה גם כן לתקופה זו של חודש אב, שזה תקופה של עם ישראל כביכול נזוף לקדוש ברוך הוא ותקופת הגלות בכלל, וגם כאשר אנחנו נזופים, אבל מתוך הנזיפה הזו היא מתוך אהבה, מתוך חיבה, כאשר המטרה של הנזיפה והתוכחה להביא למצב אידיאלי, למצב נעלה יותר, כפי שנראה תכף. תחילת הפרשה, תחילת החומש, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, ואומר רש"י בהתחלה, אלה הדברים, כל הדברים המנויים כאן הם דברי תוכחות, ומנה כאן הכתוב את כל המקומות שהכעיסו עם ישראל לפני המקום בהם, עבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב, וכל המקומות האלה זה מקומות שעם ישראל הכעיסו לפני המקום, אבל לפיכך סתם את הדברים. הדברים מופיעים ברמז, לא בצורה מפורשת, הזכירן ברמז מפני כבודן של ישראל. יש פה רמזים לתוכחה, אבל הדברים מרומזים ולא מופיעים בגלוי ובמפורש בפרסיה מפני כבודן של ישראל. אז הכתוב מנה כמה וכמה מקומות, והרבי נעמד על המילים האחרונות, אנחנו עוד לא יודעים אם זה מקום או תיאור או מאורם, בתחילת פרשתנו על הפסוק אלה הדברים אשר דיבר משה, התיאור האחרון, המילים האחרונות, ודי זהב. מפרש רש"י, מה זה ודי זהב? מפרש רש"י, הוכיחן שמשה רבינו הוכיח את ישראל על העגל שעשו בשביל רוב זהב שהיה להם. עם ישראל עשו את העגל בגלל זהב הרבה שהיה להם, שנאמר, וכסף הרביתי להם, וזהב עשו לבעל, ודי זהב, עם ישראל עשה את חטא העגל בעקבות ריבוי הזהב שהיה להם. מעמיק הרבי ומנתח את פירוש רש"י זה. והנה, אף על פי שכבר הקדים רש"י בתחילת פירושו, בתחילת הפירוש, כמו שראינו מקודם, לפסוק, שכל הדברים כאן הם דברי תוכחה, ורש"י מציין, הוא מנה כאן את כל המקומות שהכעיסו, בכל זאת חזר וכתב עוד הפעם לגבי ודי זהב, שהוכיחן כאן על העגל. יש פה הדגשה מיוחדת שיש פה הוכחה. מה רש"י צריך לציין שפה הוכיחן על העגל? מזה שרש"י מדגיש שוב הוכיחן על העגל, נראה שטעמו הוא מפני שדי זהב אינו נכלל במקומות המנויים בפסוק. די זהב, אומר הרבי, שלדעת רש"י זה לא מקום כמו המקומות המפורשים, עבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן וחצרות, שכל אלה הם מקומות, מקומות מסוימים שבכל מקום היה אירוע, חטא מסוים. אבל די זהב לשיטת רש"י אינו שם מקום, ואם זה לא אינו שם מקום, במילא עדיין לא ידענו עדיין שגם די זהב הוא עניין של תוכחה. המקומות שעד עכשיו אנחנו, המילים שעד עכשיו מוזכרים כמקומות, ברור שזה מקום שבא לרמז על תוכחה מסוימת, להוכיח על מאורה מסוימת. די זהב, אם זה לא מקום, אז אולי אין פה תוכחה מסוימת.
לכן רשי צריך להדגיש שהוכיחן, כי זה לא מקום, ובכל זאת יש פה כן תוכחה. ולכן פירוש רשי, פירש רשי על די זהב הוכיחן, על העגל שעשו בשביל רוב זהב, כלומר שבזה כוונתו להדגיש שאין די זהב שמקום שבזה מרמז להוכיחן. די זהב זה לא מקום שרשי, שמשה רבינו מרמז ומוכיח את עם ישראל בעקבות אזכור המילים די זהב, שזה אמור להיות מקום שבו חטאו בחטא מסוים, אלא שלשון זו עצמה מודיעה את התוכחה על העגל. כל המקומות האחרים, או רובם נראה תכף, המקום מרמז על האירוע. די זהב זה לא מקום, אלא די זהב זה האירוע עצמו. מה האירוע? הוכיחן על שבעקבות ריבוי הזהב שהיה להם, הם חטאו בחטא העגל, ועל כך משה מוכיח אותם. הוכיחן על העגל, ודוגמה אחת לזה כן מופיעה במילים הקודמות, שיש שם מילים שזה לא, הם לא מרבזים על מקום, אלא על מאורה, וכפירושו על המילים הקודמות, הוא בין תופל ולבן, שגם שם רשי כותב, הוכיחן על הדברים שתפלו על המן שהוא לבן, כי גם תופל ולבן אינו שם מקום, אלא שם מאורה. אם כן, סיכום הדברים עד כאן, תופל ולבן ודי זהב, הם המילים החריגות בפסוק, שהן לא מייצגות מקום שמרמז על אירוע מסוים, אלא המילים הללו עצמם מרמזות על האירוע, ולענייננו, די זהב זה לא מקום שמרומז בו תוכחה, אלא המילים עצמם מרמזות על האירוע. עד כאן קראנו את דברי רשי ואת משמעות הדברים. בא רבי ושואל, מחדד, מה שהכריחו לרשי לפרש שדי זהב אינו שם מקום? מדוע אכן רשי מעדיף לנקוט שדי זהב זה מאורה, אבל זה לא שם מקום? יש לומר בפשטות, שזהו משום שלא מצינו בקרא מקום ששמו די זהב. לא מצאנו בכל הכתובים מקום שנקרא בשם הזה. אם לא מצאנו כזה מקום, בהכרח שדי זהב זה לא מקום, אלא מאורה. וגם זהו כמו, ובהמשך למה שכתב בנוגע למילים תופל ולבן, ששם הרש"י מדגיש, חזרנו על כל המקרא, חיפשנו בכל הכתוב וכל החומש, ולא מצינו מקום ששמו תופל ולבן, אלא בהכרח שתופל ולבן זה אכן מאורה ולא מקום, וכך לכאורה גם די זהב, כיוון שלא מצאנו מקום שכזה, מסתבר שדי זהב זה מאורה ולא מקום. אבל אומר הרבי, צריך להבין, מי אמר? אולי אכן די זהב הוא מקום שנקרא על שם המאורה, שעם ישראל חטא בחטא העגל בעקבות ריבוי הזהב. שואל הרבי, למה לא יפרש רשי שזהו אכן שם מקום, והמקום נקרא די זהב על שם העגל שעשו שם בשביל רוב זהב? מה ההוכחה שדי זהב הוא באמת לא יכול להיקרא מקום? והרי מצינו כמה מקומות בתורה שנקראו על שם הפעולות שנעשו בהם. יש מקומות, יש תיאורים רבים של מקומות רבים בתורה שהמקום נקרא על שם המאורה, על שם הפעולה שקרתה בהם. גם כאן אפשר לומר שדי זהב המקום נקרא על שם המאורה. ואם נשאל, אף שלא מצינו עוד פעם במקרא מקום ששמו די זהב, אם נאמר לא מצאנו פעמים נוספות בכתובים את המקום הזה, הרי כמה וכמה מקומות נזכרו בתורה רק פעם אחת בלבד. הרבה מקומות מוזכרים בתורה רק פעם אחת בלבד. אם כן, ייתכן גם כן שדי זהב הוא מקום שמוזכר רק פעם אחת בתורה במקום זה, אבל בכל זאת די זהב זה מקום שנקרא על שם המאורה, ומה ההכרח שדי זהב הוא דווקא מאורה, ובדווקא זה לא נקרא מקום. והרבי מחדד שיש הבדל בין תופל ולבן, שזה בהכרח לא מקום, לעומת זאת די זהב אפשר שהוא כן ייקרא כמקום. למה? אומר הרבי, אינו דומה לתופל ולבן, כי בהם אין לומר שהמקום נקרא על שם שבו תפלו על המן שהוא, על המן שהוא לבד. על לגבי תופל ולבן אי אפשר לומר שהמקום נקרא תופל ולבן, כי תפלו על לבן, על המן שהוא לבן, ואין בו, זאת אומרת, אין לו הגדרה, והוא ככה מאורפל כזה, ואין לו טעם והגדרה. כי בשם כזה, כאשר אנחנו קוראים למקום על שם משהו, אז המקום אמור להיקרא, צריך להיות ניכר בהשם, בשם המקום, או מעניין
הפעולה, או שבשם המקום יוגדר ויהיה ניכר מה אירה באותו מקום, או הדבר שבו נעשה את הפעולה, אם לא האירוע, אבל העניין שאיתו האירוע נעשה, או על כל פנים הדבר שהוא סיבת הפעולה שהייתה במקום הזה. גם אם נאמר שהמקום לא נקרא על שם המאורה עצמו, או שהמקום לא נקרא על שם הדבר שבו היה המאורה, אבל על כל פנים צריך שיהיה מרומז בשם המקום, הסיבה שהביאה לפעולה, אבל צריך שיהיה קשר תוכני בין המקום לבין האירוע. לענייננו, בנושא של תופל ולבן אומר הרבי שהטענה פה, כלומר התוכחה, היא עניין צדדי לחלוטין שהיא לא במהות החטא. בנדון של תופל ולבן, הרי זה שהם התלוננו על המן שהוא לבן, הוא עניין צדדי בהמן, זה לא היה עניין מהותי בחטא, אלא זה עניין צדדי ולא מהותי בתוך ההגדרה של המן שהוא לבן. ובתיבת תופל עצמו שפירושה תפלו והתלוננו, אי אפשר לומר שהמקום נקרא על שם עצם התלונה, בלא תיבת ולבן, כי בעצם המילה תופל, בעצם המילה תלונה, אין מרומז שום חטא מיוחד, כי כל החטאים של בני ישראל במדבר היו זה שתפלו, על איזה עניין? כל החטאים שלהם בכל הפסוקים זה למעשה תפלו, תפלו כך, התלוננו כך, התלוננו אחרת, אבל המילה תופל היא לא מייצגת חטא מסוים אלא תלונה. תלונה זה משהו כללי מאוד. אם כן, תופל ולבן בהכרח זה לא, אי אפשר לומר שהמקום נקרא על שם התופל שהוא לבן, כי תופל זה משהו כללי ומעורפל, לבן זה דבר צדדי שהוא לא מאופיין במאורה עצמו של התלונה שלהם על של תלונת בני ישראל על המן. אם כן, בהכרח אי אפשר לומר שמקום נקרא על שם תופל ולבן. אז אם ככה, תופל ולבן בהכרח זה מאורה ולא מקום. לעומת זאת אומר הרבי, ולכן מסתבר שאין תופל ולבן שם מקום על שם שתפלו על המן שהוא לבן, כי זה דבר צדדי לגמרי. זה בנוגע לתופל ולבן שלחלוטין לא מסתבר שהמקום יקרא על שם תופל ולבן, לכן תופל ולבן בהכרח זה מאורה ולא מקום. לעומת זאת אומר הרבי, בדי זהב מרומזת סיבת החטא הפעולה, אבנם זה לא מתאר מה שהם חטאו, אבל זה מתאר למה הם חטאו, בלשון רש"י, שעשו בשביל רוב זהב שהיה להם. אם כן, הרי אפשר לומר, הגיוני שהמקום יקרא על שם הסיבה שהביאה לחטא רוב זהב שהיה להם, אז גם זה נכלל במקומות שהכעיסו, ואפשר לומר שהמקום נקרא די זהב על שם רוב זהב. אם כן, סיכום השאלה של הרבי, למה משתמע מדברי רש"י בהכרח שדי זהב זה בדווקא לא מקום, אלא זה מאורה, כאשר ייתכן בהחלט שהמקום נקרא די זהב על שם ריבוי הזהב שהיה להם, ודי זהב זה מקום. זו אם כן השאלה הכללית באות א' של השיחה. ורמי מחדד את השאלה מזווית נוספת, גם אינו מובן. תוכן דומה לפירוש רש"י זה כבר כתבו רש"י בפרשת תיסה, כאשר מסופר על חטא העגל, כאשר המאורה עירה, על הפסוק וישב משה אל השם ויאמר, חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוקי זהב. ופירש רש"י, מה משה מדגיש ויעשו להם אלוקי זהב? אתה הוא שגרמת להם כביכול לעשות את העגל, שהשפעת להם זהב וכל חפצם, מה יעשו שלא יחטאו כאשר השפעת להם רוב זהב? שואל הרבי, אם כפירוש רש"י כאן, שכאן אנחנו רואים שרש"י צריך להביא ראיה על זה, שבעקבות ריבוי הזהב הם עשו את חטא העגל, מהכתוב וכסף הרביתי להם, וזהב עשו לבעל, זאת אומרת, אם רש"י בענייננו, בפרשת דברים, רש"י מביא פסוק שמוכיח שריבוי הזהב הביא לעשיית העגל, היה לו לרש"י להביא את הראיה בפרשת תיסה, שבה נאמר עניין זה בפעם הראשונה, חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוקי זהב, ורש"י מסביר, אתה או שגרמת להם, מה יעשו שלא יחטאו, גם שם לכאורה רש"י היה אמור להביא פסוק זה, וכסף הרבית להם, וזהב עשו לבעל. למה רש"י מביא את זה רק בפרשתנו, ולא בפרשת כי תישא? מה ההבדל בין שני האזכורים? מעבר בכך הרש"י, הרבי, ביאור נפלא. אות ב' והביאור בזה. אומר הרבי כך, ההכרח של רש"י לפירושו בפרשת תיסה, בפרשת כתיסה ששם בדווקא הוא לא מביא את הפסוק וכסף הרבית להם, כי אומר הרבי יש הבדל מהותי בין ת
תיאור המאורע, תיאור העניין לפרשת כי תישא, לפרשתנו, שזה מן הקצה לקצה לחלוטין, זה שני מאורעות שונים. שלכאורה הרבי מקדים ושואל, תמוע מאוד הקדמת משה בדבריו לקדוש ברוך הוא, חטא, מה זה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוקי זהב. כביכול המילים הללו, ההקדמה של משה חטא ויעשו להם אלוקי זהב, זה מביא טעם וסיבה לבקשה שבה, תכף ומיד לאחר מכן, ממשיך משה רבינו ואומר לקדוש ברוך הוא, ואתה וכעת בעקבות הדברים הללו שאמרתי, אם תישא חטאתם, תמחל להם, תוותר להם. שואל הרבי, הרי זה סתירה לבקשת הסליחה. מקודם הוא מעצים כביכול את החטא, ועכשיו כטעם לכך הוא אומר, ואתה אם תישא חטאתם, הייתכן. אלא בהכרח, אומר הרבי, על כורכך בהכרח לומר שבדברי ההקדמה של משה, הוא לא בא להחמיר עליהם, הוא לא בא להעצים את החטא שלהם, אלא משה מבאר טעם ונימוק הפוך שהוא בא להקטין את החטא של עם ישראל. כלומר, אף שבאמת אי אפשר למעט את ערכו של החטא עצמו, אי אפשר להקטין בכך, כי באמת היה חטא חמור. שהרי חטא העם הזה, ומשה עצמו מגדיר את זה, שחטא העם הזה חטאה גדולה. בכל זאת, ההקדמה הזו היא כן מקטינה את שייכות וקשר בני ישראל לחטא. כן, יש פה אפשרות להקטין את החומרה ולהקטין את העוצמה של החטא, את הסיבה של החטא. כלומר, וזהו שפרש רש"י שמשה התכוון בהקדמה הזו, מה הקשר בין שני הדברים, שמשה בא לומר לקדוש ברוך הוא, חטא העם הזה ויעשו להם אלוקי זהב, משה התכוון לומר, אתה הוא שגרמת להם לחטוא כביכול, על ידי זה שאתה הרבית להם אלוקי זהב. משה בא בכך ללמד זכות על עם ישראל, שאמנם הם חטאו, אבל אינם אשמים כל כך בעשיית החטא, כי היה להם פה כביכול נסיבה מקלה, ריבוי הזהב שהקדוש ברוך הוא כביכול הרבה להם. אם כן, שם הרש"י, ושם יותר נכון הכתובים, באים למעט מהאחריות של עם ישראל, למעט מהחטא, אבל במקרה שלנו זה הפוך. על פי זה מובן לו מהרבי שישנו חילוק עיקרי, מהותי, לפי פשוטו של מקרא, בין תוכן העניין של, בין אותו מאורה של ריבוי הזהב, כפי שהוא מתואר בפרשת תישא, ובין התוכן שלו בפרשתנו. בפרשת תישא, אומר את זה משה לקדוש ברוך הוא, בכוונה ללמד זכות על עם ישראל, להקטין את הסיבה של החטא שלהם. מה שאין כבפרשתנו, הוא אומר את זה לבני ישראל, אבל הוא מתכוון במשמעות הפוכה, הוא מתכוון להוכיח אותם, והוא בא להדגיש את הגודל של החטא. אותו אזכור כביכול שבפרשת כי תישא, האזכור הזה של ריבוי הזהב והמשמעות שלו, להקטין במהות החטא של עם ישראל, כאן המשמעות היא הפוכה, להדגיש כן ולהעצים את התוכחה ולהעצים את החטא שלהם. ומעטה מובן שאי אפשר לרש"י שמפרש את פשוטו של מקרא להביא בפרשת כי תישא את הפסוק וכסף הרביתי להם וזהב עשו לבעל. הפסוק הזה לא מתאים שם. כי מה ההדגשה של הפסוק הזה? הפסוק הזה מודגש שהכסף וזהב שנתן הקדוש ברוך הוא ולא נתינה סתם, כי אם הרביתי להם, מהם עצמם עשו דבר שהוא הפך רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרי הפסוק הזה מבטא ומעצים כביכול את גודל החטא של הקדוש של עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מרבה לכם, הקדוש ברוך הוא נותן לכם, הקדוש ברוך הוא מעניק לכם מכל טובו, ואתם עם הנתינה והענקה שלו, אתם חוטאים? אז הפסוק הזה כביכול מעצים את החטא של עם ישראל. ואם כן, מפרשת כי תישא, כאשר משה מזכיר את העניין של ריבוי הזהב, שהוא בא להקל וללמד זכות על עם ישראל, לא מתאים להביא את הפסוק שעניינו להעצים את החטא. אבל בפרשתנו, שמשה בא להדגיש ולהוכיח את עם ישראל, ולדבר ולהוכיח אותם על חטאם, כאן כן, כשבא משה להוכיח את בני ישראל, כאן אכן מתאים להביא את הפסוק הזה, שהפסוק הזה כאמור מעצים את החטא שלהם, וכסף הרביתי להם וזהב עשו לבעל, פה זה כבר נזיפה ותוכחה, כאן כן מתאים להביא את הפסוק, מה שאין כן בפרשת כי תישא. לפי ההקדמה הזו אומר הרבי, אנחנו נבין גם כן את השאלה ששאלנו, מדוע באמת רש"י רואה שהמילים די זהב הם בהכרח לא שם מקום, אלא בדווקא שמאורה. ממשיך הרבי בעוד ג' לא מבאר.
על פי האמור מובן שאי אפשר לפרש שדי זהב הוא שם מקום, שהמקום נקרא כן על שם ששם עשו את העגל בשביל רוב זהב שהיה להם. זאת אומרת שזה היה הסיבה של החטא, שחטאו שם ריבוי הזהב, זה היה הסיבה של החטא. למה? כי על פי האמור מובן שלפי ההדגשה בפרשתנו, לפי מה שאנחנו מדגישים כאן, ריבוי הזהב הביא לעשיית החטא, יוצא שהרוב זהב, ריבוי הזהב, זה הוספה בחומרה של החטא. זאת אומרת, ריבוי הזהב, יש לו שני משמעויות. או שריבוי הזהב מייצג את האוספה בריבוי החטא, או שריבוי הזהב מייצג כולה בחטא, כולה בחומרת החטא, כפי שזה בפרשת כי תישא. אבל אומר הרבי, כך או כך, בין מהזווית הזו, בין מהזווית הזו, כל הנושא של ריבוי הזהב זה עניין צדדי ואפילו שולי בתוך המאורע הגדול של חטא העגל. כלומר, בין לפי ההדגשה שזה הוספה בחומר החטא כבפרשתנו, והן לפי המודגש בפרשת כי תישא שהוא פרט המקטין את ערכו של החטא וסיבתו, ועד רבה זה לימוד זכות מסוים עבורם, בכל אופן כך או כך, עדי זהב הוא פרט צדדי באופנו של החטא. זה פרט צדדי שמעצים את החטא או גורם המסייע בחטא, אבל כך או כך זה לא עצם הסיבה של החטא. די זהב זה ריבוי זהב, אבל זה לא מאות החטא, זה לא עצם החטא, אלא זה פרט צדדי. ומהי הסיבה האמיתית, אומר הרבי, שהרי הסיבה האמיתית לחטא הייתה זו שאמר הכתוב, וירא העם כי בושש משה לרדת, ואם כן לא מסתבר לומר שמקום מיוחד, מקום שלם ייקרא על שם פרט בכובד החטא או קלות פשע החטא, ולא על שם דבר שבחטא עצמו, אף שהדבר שבו נעשה, או על כל פנים סיבתו העיקרית. כלומר, הרבי מוכיח שריבוי הזהב זה פרט צדדי, פרט שולי בחטא, ואם כן בהכרח ש די זהב מקום לא יכול להיקרא על שם פרט צדדי, אלא כפי שאמרנו, או על שם המאורע עצמו, או על שם הפעולה עצמו, או על שם הסיבה המרכזית, והסיבה המרכזית היא וירא העם כי בושש משה לרדת. די זהב זה פרט שולי במאורע הכללי, אם זה פרט שולי, בהכרח זה לא בגלל הסיבה הזו זה נקרא המקום, אלא אם כן, בהכרח אם כן, שדי זהב הוא רק מאורע ולא מקום. אם זאת אומר הרבי, הביאור שאמרנו עד כאן הוא עדיין לא מספק. כי אם כך יוצא, לכאור אומר הרבי מתעוררת פה שאלה נוספת, או ד', אבל לפי הביאור הזה עדיין אינו מוסבר לשון רש"י, לשון רש"י עדיין תמוע. על פי האמור, הניסוח של רש"י לכאורה לא מכוון, היה לו לרש"י לכתוב, הוכיחן את העגל שעשו ברוב זהב וכיוצא בזה שהיה להם, הוכיחן שעשו את זה בעקבות, כיוון שהיה להם רוב זהב, לשון המשתמע שפיר, שהיה נשמע טוב מהלשון הזו, שאותו רוב זהב שהיה להם מהקדוש ברוך הוא, ממנו עשו את העגל. והוכיחן על העגל שעשו, עם רוב הזהב שהיה להם. אבל למה נקט רש"י את המילים בשביל, בגלל רוב הזהב, לשון המדגיש שהדי זהב היה כאין סיבת החטא, שהרי הוא כאומר, בשביל רוב זהב עשו את החטא. כלומר, אם אנחנו אומרים, הוכיחן על העגל, שעשו ברוב זהב, זאת אומרת שעשו עם רוב הזהב. היה להם הרבה זהב, ועשו, ואכן חטאו, אז ככה זה אכן רק סיבה צדדית. אבל כשהוא אומר שבשביל רוב זהב זה נקרא בגלל רוב הזהב, פה אנחנו יותר מקשרים בין הזהב ובין החטא, שעשו בשביל, בגלל רוב הזהב שהיה להם. אם כן, שוב, לכאורה זה ההפך ממה שאמרנו, כי פה זה כבר נראה שיש כן קשר ישיר בין הזהב שהיה לבין החטא. כי הוא אומר בשביל רוב הזהב, או בפרט שם מבואר שבנידון דידן כוונתו להחמיר בהחטא ולא להפך, אם כן תמוע, הלשון היה אמור להיות שעשו עם רוב הזהב ולא בשביל, בגלל רוב הזהב שהיה להם. מכך
מחדש הרבי דבר נפלא, שגם בביטוי הזה, כיוון שלמרות שפה באמת עיקר העניין, עיקר ההדגשה, היא על התוכחה, שרשי, שמשה רבינו בא לנזוף ולהוכיח את עם ישראל, עם זאת, בביטוי הזה מופיע גם כן עניין של תוכחה באהבה ובכבוד, ומרומז פה גם כן ביטוי שיש בו המעטת החטא. הביאור בזה, והרבי מציין שזה על פי חלק הרמז, היינה של תורה, המבט הפנימי של הדברים. בפירושו על פסוק זה מקדים רשי ואומר בהתחלה, כפי שציינו מקודם, מזכיר משה את החטאים ברמז מפני כבודם של ישראל. כלומר, יש פה שני הדברים גם יחד. מצד אחד, אכן הוא מוכיח אותם, הם דברי תוכחת, דברי תוכחות, אבל ביחד עם זה שהם דברי תוכחות, יש פה גם כן הזכרה באופן של כבוד וברמז. גם תוכחה וגם רמז. וגם בינינו שדי זהב זה תוכחה על חטא העגל, יש פה גם כן עניין של כבודם ולהקל עליהם. ויש לומר שבכוונת רשי, כשם שמפני כבודם של ישראל העלים משה את החטאים הקודמים מלהזכירם בפירוש אלא רק ברמזים, אף על פי שכוונתו להוכיחם עליהם זה תוכחה, אבל תוכחה שמופיעה ברמז ובהעלה מפני כבודם, ככה זה היה בכל האזכורים הקודמים, כן ומטעם זה גופה מאותו סיבה עצמה, רמז משה בדבריו אלו, גם על לימוד זכות, גם בהגדרה של די זהב יש פה לימוד זכות גם כן, להקטין את החטאים הללו, וגם להקטין את החטא העגל, למרות שהוא בא פה לנזוף ולהעצים את החטא, יש פה גם כן עניין של הקטנת החטא, כי גם זהו כבודם של ישראל, אף שבעיקר הרי עד רבה, בא להוכיחן או להודיעם את חומר החטא, נכון שהוא בא להודיע את חומר החטא, אבל גם פה הוא מנסה להשחיל כביכול, להכניס כביכול איזושהי לימוד זכות, ולכן כותב רשי, בשביל רוב זהב, לרמז על לימוד זכות האמורה, שאתה הוא שגרמת להם, מה יעשו שלא יחטאו, כלומר, אם הוא היה כותב שעשו עם רוב הזהב, אז היה פה משמעות רק העצמה של החטא בלבד. אבל כשהוא כותב, בשביל רוב הזהב, הכוונה היא בעקבות שאתה הרבית להם הרבה זהב, אז גם כאן בפרשתנו יש השלכה ויש הקבלה עם התוכן של פרשת כתיסה, כדי להזכיר שבני ישראל לא כל כך אשמים בחטא העגל. יש פה גם לימוד זכות עליהם, בגלל, בשביל, בעקבות רוב הזהב שהרעפת עליהם, כך שגם בהגדרה של די זהב, שאנחנו כבר סיכמנו מקודם, שזה לא שם מקום אלא שם מעורב, מצד אחד יש פה את העניין של התוכחה עצמה, שהיה הרבה זהב ועשו חטאה גדולה. עם זאת, החטא היה בעקבות ריבוי הזהב, ואם כן, היה פה, יש פה גם כן עניין של כבודם של ישראל והמעטה בערך החטא. זה בנוגע לחטא העגל. ובהמשך לחידוש הזה, ממשיך הרבי, מחדש הרבי ומביא שאותו רעיון אנחנו רואים גם כן ביחס לכל הציטוטים הקודמים, ביחס לכל האזכורים הקודמים, שבכל אזכור הרבי מוצא או מדברי הכתוב או מדברי רשי איזשהו רמז כלשהו, שגם דברי התוכחה יש בהם עניין של כולה בכבודו, בכולה והקטנת החטא, ויש פה עניין של כבודם של ישראל בכל דבר, חידוש נפלא, והרבי עובר כאן אזכור אזכור, מקום מקום, עניין עניין, ומוצא פה רמז וכולה נפלא. אומר הרבי באות חטא, באות אי. והנה, כיוון שבנידון דידן נזהר משה בכבודם של ישראל, מובן שכמו שבנוגע לדי זהב אמרנו מקודם, שבתוכחה עצמה מרומז על לימוד זכות, על דרך זה צריך להיות בשאר התוכחות שבפסוק זה, שלצד התוכחה, בתוך התוכחה, מוזכר גם כן לימוד זכות. והרבי מחדד שמרומזים הם, או בלשון הכתוב, או בלשון רשי. הרבי מוצא את הלימוד זכות, או בביטוי של הכתוב עצמו, או בדברי רשי. איפה אנחנו רואים את זה? במדבר, בשביל מה שיכעיסו במדבר
שאמרו מי ייתן מותינו במדבר. בפסוק כתוב את הביטוי מדבר, מדגיש רש"י מה היה המאורע, שהכעיסו, בני ישראל הכעיסו את הקדוש ברוך הוא במדבר, שנאמר מי ייתן מותינו במדבר. והרבי מחדד פה, לכאורה אינו מובן. למה רמז הכתוב על זה על ידי תיבת מדבר? הרי המילה מדבר זהו שם כללי של כל המקומות. המדבר זה המקום שבני ישראל היו בו 40 שנה. לכאורה היה מתאים יותר למקד מקום ספציפי, איכן היה המאורע הזה, כאשר סמוך לצאתם ממצרים, היה צריך לכאורה להזכיר את השם של המקום הפרטי, הספציפי, עם אותו נקודת ציון, שבו הכעיסו בטענה האמורה, איכן זה היה, מדבר סין, בין אלים ובין סיני, כמפורש בכתוב, שם זה היה. למה מזכירים את זה באיזה אזכור כללי? במדבר באופן כללי ולא במקום הספציפי, לכאורה יותר מתאים למקד את המאורע עם מיקום של הגדרה של ספציפית של אותו מקום, ולמה הוא נותן הגדרה כללית? אלא אומר הרבי שאכן יש בכך לימוד זכות. בשם מדבר בא לרמז שיש ללמד זכות על הטענה של בני ישראל מי ייתן מותינו במדבר, מכיוון שהיו אז במדבר שעניינו מדבר גדול ונורא, נחש, שרף, הקרב, צמאון אשר אין מים. אם כן, מקום שכזה מעורר לכאורה ניסיון גדול מאוד, ולכן אין להאשימם כל כך על טענתם מי ייתן מותינו, כי היינו במדבר. אם הכתוב היה מציין רק את המקום הספציפי מדבר סין אשר בין אלים ובין סיני, אז היה מאורע מקום מסוים. מה אתם באים להתלונן כאשר המקום לכאורה לא מחייב את התלונה הזו? אבל כאשר הכתוב מציין שהתלונה הייתה במדבר, במדבר, מקום של סכנה, אנחנו מבינים שאכן יכול להתעורר פה עניין של תלונה של עם ישראל. אם כן, המילה מדבר גם מסמלת תוכחה, אבל גם מרומז פה לימוד זכות. והרבי ממשיך גם כן על הביטוי הבא, בערבה. מסביר רש"י מה זה בערבה? בשביל הערבה שחטאו בבעל פאור, בשיטים, בערבות מואב. אז גם כאן הרבי שואל, צריך להבין, גם פה המקום לכאורה היה אמור להיות עם ציון ספציפי יותר. ערבות מואב היה מבית הישימות עד אבל מואב, עד אבל השיטים. אם כן, ערבות מואב זה אזור רחב, וזאת אומרת, ציין פה לכאורה לא מקום גיאוגרפי רחב מאוד. היה צריך לכאורה כתוב לציין מקום מוגדר יותר, בשיטים, שהוא מקום מוגדר, ולא בערבה, שהוא מקום רחב יותר. למה הדגישו דווקא בערבה? אלא שגם בכך יש רמז של לימוד זכות על בני ישראל. למה? כי כתוב הפסוק בערבה, בית עם קמץ, שמשמשת במקום ה' הידיעה בערבה, כלומר בערבה הידועה המפורסמת, בערבה הידועה, כפרש רש"י, אכן מה זה בערבה הידועה? בערבות מואב. מה ההגדרה של ערבות מואב דווקא? מסביר הרבי שבקריאת השם של מואב והמון, פרש רש"י כבר בחומש בראשית, מואב, הבת שלו, שלוט שלו הייתה צנועה, פרסמה הכתוב שמאביה הוא, אבל הצעירה שהייתה צנועה קראתו בלשון נקייה, והיא קיבלה שכר בימי משה שנאמר בבני עמון אל תתגר במלחמה, אבל על מואב לא הזהיר אלא שלא יילחם בהם, אבל לצער את בני מואב הקדוש ברוך הוא התיר לישראל. ולכאורה שואל הרבי, איך התירו לצער את בני מואב? הרי מפורש בפירוש רש"י, ועושה חסד לאלפים לשונאי, פוקד עוון אבות על בנים, כשאוחזים מעשה אבותיהם בידיהם. אם כן, איך התירו לצייר את בני מואב משום אבון האם שלא הייתה צנועה? מה הקשר בין האם שלא הייתה צנועה לבין צאצאיה שהתירו לצייר אותם? הרי לא פוקדים אבון אבות על בנים, אלא מזה מכריח לומר שגם בימי משה הייתה הנהגת בני מואב באפך הצניעות לגמרי, ויש דמיון בין האמא שהתנהגה שלא בצניעות לבין צאצאיה בני מואב בזמן יציאת ישראל ממצרים, גם הם התנהגו לחלוטין שלא בצניעות. אם כן, גם בהדגשה בערבה שמרמזת על ערבות מואב, יש כאן הדגשה בערבה, בערבות מואב, לימוד זכות בעל אבון בעל פאור, שסיבתה או בעיקרה היה זה חטא של זנות, חטא חמור מאוד, אבל מכיוון שהיו במקום בערבות מואב של פריצות רבה בעוון זה, או במילא גם הניסיון היה גדול ביותר. אם כן, גם עצם המזכור המילה בערבה, שמצד אחד אכן זה מראה על החטא, על החטא שהם חטאו בבעל פאור, מצד אחד המילה בערבה
מזכירה את החטא, אבל גם במילה בערבה מרומז לימוד הזכות הגדול עליהם. בערבה, ערבות מואב, הם היו, היה מקום עם פיתויים מאוד גדולים, ניסיון מאוד גדול. אז יש פה גם כן עניין של אזכור כבודם של ישראל, ועמתה בערך החטא והאבון שלהם. והרבי ממשיך לביטוי הבא, מול סוף. ורשי מסביר על כך, על מה שהמרו בים סוף, בבואם לים סוף שאמרו, מבלי אין קברים במצרים, וכן בנוסעה מתוך הים שנאמר, וימרו על ים בים סוף, שבני ישראל לא מיהרו לעזוב את הים סוף, אלא נשארו שם לקבץ את כל השלל מהמצרים. גם כאן אומר הרבי מובן על לימוד זכות. בבואם על שפת הים, לא היה שום אפשרות בדרך הטבע לעם ישראל להינצל. מצד אחד היו המצרים, מצד שני היה הים, וכן בנוסעה מן הים, גם כן יש פה לימוד זכות, היו עסוקים בביזת הים, דבר שהקדוש ברוך הוא בעצמו רצה שעם ישראל יתעסק בכך, הרי זה כביכול אתה הוא שגרמת להם, כמו לגבי חטא העגל עם ריבוי הזהב, ומובן גודל חפצם ותשוקתם בזה, אם כן, גם לחטא שהיה להם בכניסה לים, גם החטא שהיה להם ביציאה מהים, זה היה מול ים, עם כל המאורה שהיה בים סוף, יש לימוד זכות גם על התלונה שלהם, לפני הכניסה לים, יש לימוד זכות גם כן, למה הם לא עזבו את הים מהר, אם כן, גם המילים מול ים, גם מגדיר את גודל החטא, אבל גם בתוך זה מרמז לימוד זכות, והקטנת עוצמת החטא והאבון של עם ישראל. והרבי ממשיך, בן פרן, על מה שעשו במדבר פרן, על ידי המרגלים, וכאן ההדגשה של הרבי, זה לא מלשון הכתוב, אלא מהביטוי של רשי, איך שרשי מתאר, מפרש את הכתוב, והרבי מדגיש, למה רשי מדייק, כותב על מה שעשו במדבר פרן, על ידי המרגלים, לכאורה רשי צריך להיות ממוקד יותר ולכתוב, לכאורה היה לו לכתוב בקיצור, בחטא המרגלים וכדומה. מה הוא מעריך בלשון שלו? אלא כוונתו של רשי לדייק שהחטא היה על ידי המרגלים, הם שהסיתו ופיתו את בני ישראל, ולולא המרגלים לא היו חוטאים בני ישראל באבון זה. אז נכון שהאזכור בן פרן מזכיר בגדול את חטא המרגלים, שיש פה אזכור של תוכחה וחטא לעם ישראל, אבל בתוך הדברים פה לא הכתוב מבליע, אלא רשי מבליע שהחטא היה על ידי המרגלים, אם כן לא כל העם חטא חטא המרגלים באופן כללי, אלא החטא היה של המרגלים, חטא ספציפי שלהם, הם פיתו את בני ישראל, שוב, המעטת בעוצמת החטא והאבון של העם באופן כללי. בין תופל ולבן, רשי מפרש, שתפלו על המן שהוא לבן, אז גם פה הרבי מבאר גם כן על פי פנימיות, מה שמדגיש כאן הכתוב את לובן המן, אומר הרבי על פי פנימיות, על פי עינה של תורה, הוא ההסבר, מכיוון שהמן היה לבן, לבן זה משמעו חלק ומופשט מכל צבע, בדוגמת מה שרשי מפרש, שמשה שימש כל שבעת ימי המילואים בחלוק לבן, לבן משמעו פשיטות, הוא עניין של פשיטות, דבר שאי אפשר למששו בידיים, אי אפשר להרגיש זאת, אי אפשר לחוש, אי אפשר לחוות את הדבר, לבן זה מראה פשיטות ולא הגדרת ולא עניין מוגדר, הרי אם כן לא היה לבני ישראל במן תענוג אמיתי, כי הוא היה לבן ומופשט בלי טעם מוגדר, במילא מובן שהפרט הזה נותן מקום להתלונן על המן, ואם כן אז גם הביטוי בין תופל ולבן, מצד אחד תלונה, מצד שני מרומז פה נתינת כוח, נתינת מקום, סיבה, הצדקה מסוימת לתלונה, שוב אותו רעיון, ציון החטא, אבל כבודן של ישראל, עמתת החטא, נזיפה ותוכחה בדרך כבוד ובאהבה. והמקום האחרון שטרם הזכרנו אותו, שחותם את הפסוק המיוחד הזה מהלימוד זכות הנפלאה הזאת, וחצרות, וגם כאן הרבי אומר שהלימוד זכות זה לא מדברי הכתוב, אלא מהביטוי של רשי, במחלוקתו של קורח. של הרבי גם כאן לכאור הרשי היה צריך לקצר ולכתוב במחלוקת קורח ועדתו, אלא גם כאן זה אותו לימוד זכות כמו בנוגע לחטא המרגלים, כוונתו לרמז גם בזה לאמור, כמו בחטא המרגלים. המחלוקת הייתה מחלוקתו של קורח, זה לא מחלוקת של כל עם ישראל, זה לא מחלוקת של בני ישראל, אלא קורח פיתה אותם, וכטענת משה, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. נכון שלפועל באמת
קורח פיתה את כולם או פיתה רבים, אבל המחלוקת הייתה מחלוקת של קורח, מחלוקת שבעצם סיבתה הייתה אחד. זה מתקשר גם כן עם שיחה נפלאה שלמדנו גם כן בפרשת קורח לפני כמה שבועות. אבל הנה אנחנו רואים פה איך שהרבי מקיף את כל האזכורים הללו מהפסוק הזה, אלה הדברים אשר דיבר משה, דברי תוכחה, מצד אחד מוכיחים ונוזפים, אבל בתוך התוכחה, בתוך הנזיפה, יש מסתתר לאורך ברצף כל הביטויים הללו, מסתתר המתת ערך החטא, כלומר הנזיפה היא בדרך כבוד, מתוך אהבה, מתוך הצנעת החטא, כי גם כשמוכיחים ונוזפים, הכל באהבה או בכבוד, ובהשגחה פרטית הדברים כן מתקשרים גם כן לשיעור הרמב״ם, שלוש פרקים ביום של יום ראשון בשבוע פרשת דברים, בהלכות דעות, שגם שם הרמב״ם מעריך גם כן בנושא של גם כשנוזפים ומוכיחים, צריך להיות בדרך כבוד ובאהבה כדי להשיג את התוצאה של התוכחה בשלום. אם כן, רעיון נפלא ביותר, ביאור נפלא ביותר של הרבי בשיחה זאת, כשמוכחים ונוזפים, צריך להיות באהבה ובכבוד. ובאות האחרונה, עוטבה, והרבי מקשר בין הרעיון שמובא בפסוק הזה לבין התקופה שלנו עכשיו, ימי בין המצרים, שלושת השבועות, וכבר אנחנו בשבוע של ראש חודש מנחם אב, והרבי לומד מזה לקח לכללות עניין הגלות, שהגלות בכללותה הנה העניין של נזיפה לעם ישראל, אבל כמו שמשה מוכיח ונוזף הכל מתוך אהבה וכבוד, גם הגלות שעניינה נזיפה, עניינה להביא לתועלת ועילוי, כפי שנראה בעוד ו' ומאה הרבים. והנה, פרשת הדברים קוראים לעולם, לעולם תמיד בשבת שלפני תשעה באב, או בשבת תשעה באב עצמו, בקביעות זו השנה שבת שלפני תשעה באב, וגם הרעיון הזה של השבוע של תשעה באב קשור לעניין האמור. למה? כללות עניין בין המצרים, הוא הזמן שבו מוכיח הקדוש ברוך הוא את בני ישראל, זה זמן של תוכחה בין המצרים, זה כמו הסיפור של פרשת דברים, תוכחה מהקדוש ברוך הוא לעם ישראל. מלמדנו פירוש רש"י, בראש ותחילת פרשת דברים, כלומר, בעניינה של תוכחה, כמו בתוכחת הגלות, שגם בתוכחה נזהר הקדוש ברוך הוא בכבודם של ישראל, כי תכלית הכוונה בתוכחה והירידה של הגלות, זה לא תוכחה לשם תוכחה, זה לא נזיפה למטרת נזיפה, אלא התוכחה של הגלות היא הירידה בשביל העלייה לגדל כבודם של ישראל, ולכן מובן שגם בעת הגלות שעניינה כאמור הגלות מקבילה לתוכחה, ניכר בתוך הגלות גופה כבודם של ישראל, כמו שזה פרשת דברים, ככה זה גם כן בקביעות של דברים, הקביעות של בין המצרים, הרעיון הגלות, רעיון התוכחה, התוכחה היא מתוך כבוד, כי המטרה היא להביא לעילוי בעקבות התוכחה. איפה אכן רואים שבתוך הגלות, בתוך התוכחה, יש עניין של עילוי עתידי? אומר הרבי שאחד העניינים שמודגש בו, כבודם של ישראל, גם בעת הגלות עצמה, בעת הגלות גופה, זה מה שכתוב בתחילת מגילת איכה, בפסוק הראשון, איכה ישבה בדד. על פניו, איכה ישבה בדד, זה רק עניין של שלילה, זה רק עניין של בדידות וגלות קשה. אומר הרבי, גם במילים איכה ישבה בדד, גם בבדד, גם בבידוד הזה, יש בזה גם מידה טובה ועניין חיובי. הרבי אומר שזה בדוגמת מה שכתוב, אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב בדברי בלעם, שיש בזה עניין, עם לבדד ישכון זה למעליות, הוא מציין זאת, שבני ישראל אינם מתערבים עם אומות העולם, הם בדד, הם לבד, הם לא מעורבים, הם לא נוטלים חלק, הם לא מתחברים עם אומות העולם. כאמר רזל, כמו שהשמן אינו מתערב עם משקים אחרים, אלא עומד בפני עצמו ואינו מתערב עם אחרים, כך ישראל אינם מתערבים עם העקום, כלומר, גם כשעם ישראל בגלות, והם פגועים ובצרות ונתקעים מקושי הגלות, אבל ישבה בדד, הם לא מתערבים עם הגויים, הם לא מתחברים אליהם, הם שומרים על השמן, שומרים על הזהות היהודית, נשמרים בינם לבין עצמם. אם כן, גם בתוך התוכחה יש רמז לעניין של כבוד ואהבה ועילוי, ומצד מעלה זו, אומר הרבי, חותם הרבי, מצד המעלה הזו, שבאיכה ישבה בדד, שאין בני ישראל מתערבים עם האומות, כלומר, מתוך העילוי שמרומז בתוך עומק התוכחה,
יש פה עניין של כבודם של ישראל מתוך המעלה הזו, נזכה שאכן מתוך המעלה, שעד עכשיו היא מעלה נסתרת ורק מרומזת, נזכה שתתגלה כבודם של ישראל בגלוי, בבניין בית המקדש השלישי, שגם הוא נרמז בפסוק הזה, שיבנה במהרה בימינו ובעגלת עידן, אמן, כן יהי רצון, בשורות טובות.